הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. בת ים, ערב טוב קהל קדוש, ועזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל האבלים שנמצאים כאן, שלושת הבנים והבת, את המנחמים, את כל מי שנמצא כאן לנחם את המשפחה, את משפחת רוזיליו, שבעזרת השם תהיה נשמתם של האבא צרורה בצרור החיים, בזכות השיעור תורה הזה שכולו לעילוי נשמתו, אמן ואמן. קהל קדוש, האמת שהכנתי פה שיעור על גמרא מועד קטן, שהגמרא מדברת על עניין האבלות, כל עניין האבלים, עניין האכילה באבלות, עניין השאילת שלום באבלות, כל מה שקשור להלכות אבלות. רציתי להכין פה היום שיעור על נושא האבלות, על הלכות שהוציא אותה מרן הבית יוסף מתוך הגמרא הזאת במועד קטן, על איך אבל מתנהג, איך אבל נוהג. אבל כאשר אני כאן יושב מולכם, אני רואה פרצופים שאני לא כל כך בטוח שראיתי בשיעורים שלי. ואני רואה פרצופים חדשים, אני בדרך כלל מזהה פרצופים, ואני רואה פה פרצופים שלא כל כך ראיתי בשיעורים שלי. אולי אתם רואים אותי בבית, זכיתי. אני לא יודע אם אתם רואים אותי או לא, אני לא רואה אתכם. היום קרה לי מקרה ממש משמח. היה לי פנצ'ר באוטו, וסידרתי את הפנצ'ר באוטו. לא שאני הייתי הפנצ'ר מאחר, אבל סידרו לי את הפנצ'ר, והחיישן של הפנצ'ר נשאר דולק, וזה הציק לי בעין. אז חזרתי לפנצ'ר מאחר הזה, ואמרתי לו, תגיד לי, מה, אולי החיישן לא החזרת? אמר לי, לא, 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 החזרתי הכל, זה משהו קשור למערכת. טוב, ניסיתי הגדרות, לא מצאתי כלום, החיישן נשאר דולק, והאוטו בלי פנצ'ר. אז עשיתי חיפוש, ובחיפוש כתבתי מוסך האודי. יצא לי מוסך ראשון, לא יודע איזה שם של מוסך, היה שם טלפון, לחצתי על שיחה. ישר העברתי לשיחה, מתקשר, שלום, שלום. שירות לקוחות, דבר בחור שיש לי אודי A4, היה לי ככה וככה וככה, אתה יכול לעזור לי? אמר לי, בוודאי. תיכנס להגדרה כזאת וכזאת, תלחץ ככה וככה, תעשה ככה וככה. אמרתי לו, לא הולך. טוב, תנסה ככה, ניסיתי, ושוב תנסה ככה, ניסיתי. אמר לי, רגע, תעצור בצד, אם אתה נוסע אי אפשר, אתה צריך לעמוד. העמדתי את האוטו, באמת נכנסתי לפנצ'ר, לסרוויס שם, לחצתי, עשיתי איפוס, יס, סקן, שמן. נעלם החיישן. אמרתי לו, תקשיב צדיק, אני רוצה לברך אותך שהקדוש ברוך הוא, כל משאלות לבך יתגשמו, וכל הטוב שבעולם, וכל התורה תתקיים בך, מתוך שמחה וססון, אמן. הוא אמר לי, אמן וכן לאמור. אתה יודע, אדם רחוק אומר רק אמן. וכן לאמור זה אדם שקצת שמע שיעורי תורה. כאילו, הגמרא במגילה אומרת שרב בירך את כולם, ואז זה יתקיים. ואז אמר להם, למה לא אמרתם שגם אצלי? כאילו, אצלכם זה יתקיים. למה לא בירכתם גם אותי? יכולתי גם אני להתברך.
אז אמרתי לו, יפה, חן לאמור, יפה, אתה שומע שיעורי תורה? אמר לי, אני שומע, אבל לא יוצא לי ללכת. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני עובד באהודי, לא פשוט. אני שעה וחצי נסיעה גר באלפי מנשה. אמרתי לו, ואת מי אתה שומע? הוא אומר, אני דווקא לאט לאט נהיה חסיד של איזה מישהו שאני ממש מתקרב אליו, וזה רונן שאולוב אחד. אני כזה, טוב, מה אני עושה איתו? מיליארד מקרים זה לא יקרה בחיים דבר כזה, נכון? אמרתי, תקשיב, מה, לא שמעתי רק חסיד של מי? אמר לי, יש איזה אחד, רונן שאולו, ואני אשמע שעה וחצי נסיעה פקקים, אני מרגיש קפיצת הדרך. אמרתי, שמע, אני לא יודע, לא רוצה ליפול בזה, אבל... אתה לא יודע איך שימחת אותי, אתה לא יודע, אני רוצה להגיד לך ש... שימחת אותי מאוד שאתה שומע את רונן שאולוב. אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, כן, אני רוצה להגיד לך, תודה שאתה שומע אותי. לא, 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 זה לא יכול לקרות. איך קוראים לך? אמר לי, רואי. עובד במוסך באהודי פה בתל אביב או משהו. חולון, תל אביב, בת ים, לא יודע איפה. אמר לי, טוב, אני לא מאמין שזה אתה. אמרתי לו, לא, מה, אני לא אשקר לך, מה? תבדוק את המספר, הנה המספר שהתקשרתי, תבדוק, תראה, זה מספר שלי. הוא אומר, דרך אני אבדוק אותך? תצחק. הלאה, ומרוב שאומר לי, תצחק, צחקתי. והצחוק שלי סימן היכר, אמר לי, זה עכשיו זה אתה. והשתבח שמו לעד. אז אני באמת, יש אנשים שאני לא מכיר אותם בשיעורים, אבל הם מכירים אותי מהשיעורים. והשתבח שמו לעד, המקריות הזאת לא, אין סתם מקרה, זה הכל הקדוש ברוך הוא רוקם. אז רציתי לדרוש לכם דרשה שכוללת גם מוסר, גם הלכה, באמת, באמת, באמת מוסר מאוד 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 חזק, אבל יש לי מוסר קצת יותר טוב מזה מבחינת מי שלא שמע את השיעורים, ומשום מה השם הזה מרקו רוזיליו מוכר לי, אני לא יודע למה, אולי היה קשור לארגון כבר הרבה שנים, או היה תומך בארגון או משהו. פעם שמעתי את השם הזה, אני לא כל כך בטוח, אבל שמעתי את השם הזה אם אני לא טועה, ספר בבת ים שתומך בארגון, לפעמים שאומרים לי הרב, יש איזה תומך, ורך, השם הזה מוכר לי. הקדוש ברוך הוא חנן אותי בזיכרון טוב, למרות שאם צחקו איתי משחק הזיכרון, אני אפתח 4 פעמים את השש הכחול, ואני לא זוכר שהוא שם. באמת, אני יכול להפסיד, אבל בתורה ישתבח שמולד. בת ים. יש ספר נקרא קהלת. מגילת קהלת, ספר קהלת. אותו כתב שלמה המלך עליו השלום. והוא דווקא כן מדבר על עניין של אבלים ובתי אבל ונפטרים. ומה הוא כותב? דרך אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל בסוף הדרשה, אני רוצה שכן תדעו שאת מגילת קהלת שעכשיו נלמד פה, רק 2 פסוקים. בסדר? לא, אני לא אכביד עליכם. שלא תגידו שבאתי להיות כבד על מישהו, אני לא כבד על אף אחד. אבל אנחנו נלמד רק 2 פסוקים מקהלת, רק 2. ואני רוצה להגיד לכם, לפני שנלמד אותם, אני רוצה שכל אחד שהוא פה קצת רחוק, קרוב, מרחיק, מקרב, שידע לפני שהוא שומע את השיעור שלי, שאת מה שעכשיו אני מקריא לכם והלמד אתכם ביחד נלמד, את זה הבן שלי בכיתה, בגיל 12, בכיתה ד' ה' ו', ילד מכיתה, מגיל 10 עד גיל 15, לומד מגילת קהלת, לומד את ספרי שלמה המלך, שזה מלא בחוכמה ומוסר. מה שכולם לא רוצים שנלמד, או מתנגדים ללימוד הזה, או לא רוצים אותו חס ושלום תורה ותנ"ך בישראל, כי זה מוקצה. מה צריך פה תנ"ך? צריך למד פה קוראן. צריך למד הכל, רק לא תורה. הכל נדע, רק לא מצוות ומעשים טובים. בגלל זה הילדים שלנו נראים בדיוק כמו שהם נראים. אז היום נלמד מה ילד לומד בגיל 10, 12, 13, עד גיל 15 שהוא מקבל בסיס. מה הוא לומד? קהלת זין א'. מה מלמדים שם? אני אקריא לכם פסוק שרובכם יודעים אותו. לא בטוח שחשבנו עליו לעומק. טוב שם משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. טוב שם משמן טוב, מה הבנתם?
מי קבע מה זה שם טוב? מי קבע מה זה שמן טוב? מה, קנולה זה טוב? שמן זית טוב? לא, של הדרוזים זה המובחר. אז רגע, טוב שם טוב משמן זית? לא, כאילו בואו תסבירו לי רגע את תחילת הפסוק, אני רוצה איתכם ביחד, המנחמים שיושבים כאן, האבלים שכאן, אפשר להשתתף בשיעור. מה זה טוב שם משמן טוב? זה כולה ארבע מילים, לא הרבה. טוב שם משמן טוב. מה זה השם של הבן אדם? טוב שקוראים לך יעקב משמן קנולה, זה מה אני מבין? מה זה השם טוב? צדיק, אבא, איך קוראים לך? שמעון, השם שלך טוב. אבל אני רוצה להבין, כולם שקוראים להם שמעון הם שם טוב? יש הרבה שמעון שעושים רע לאנשים בבת ים, אני מכיר. בסדר? ויש הרבה שמעון טובים כמוך. אני בטוח בזה. אחרי שנפטרת 120 שלך, ונפטר 120 שמעון הרע. בגלל שקוראים לכם שמעון, האם זה שניכם שם טוב? אבל לשניכם קוראים שמעון. אין בעיה, אני דן איתכם, דיון אלך, דיון תורני. מה זה בונה את השם? אני לא מבין. יש יעקב מוכר סמים, ויש יעקב גומל מסמים. שניהם יעקב, לא כתוב לי פה מעשיו טובים, כתוב לי טוב שם משמן טוב. השם של האדם. אז הנה, השם שלו יעקב. בסדר, אז יש לך גם הנשמות מדברות, לא? מה זה הנשמות מדברות? מה, שמעת הנשמות מדברות? אז אני שאלתי שאלה, למה כתוב טוב שם משמן טוב? עוד הרב, אפשר להגיד משהו? בבקשה. טוב שם משמן טוב, זה היה שהכהנים היו מעלים מזבח. אמת. ואז השמן, הוא היה תופס קילומטר, הריח היה תופס קילומטר. אמת, עד יריחו, לקרן נקראת יריחו יריחו, עד לשם היה הריח הניחוח. השם טוב של אדם, הולך אליו מסוף עולם עד... ועד סופו. עד סופו, אמת. מבלי אנחנו מדהים ממשה רבנו. אמת. רבי עקיבא נאמר עליו, אתה זה ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו. אמת, למית אבא, מה אמרת נכון? אז רגע, מה אני צריך להבין? מה זה שם טוב, בת ים? שם טוב לפי מה שאמר פה האבא, מה שאמר פה שמעון המתוק, שם טוב בעצם זה מעשיו של האדם, נכון? זה מה שכולם מבינים? זאת אומרת, שם טוב זה לא איך קוראים לי, זה מה אני עשיתי ו... המעשים שלו. עד לפה הבנו כולם. טוב שם, משמן טוב. זאת אומרת, טוב מעשיך, משמן טוב. עכשיו, למה שמן טוב? למה לא תגיד יין טוב? למה לא תגיד מים טהורים? למה דווקא שמן? כי השמן הוא לא שוקע. כי שמן לא שוקע, יפה מאוד. מה עוד? השמן הוא צף. השמן הוא צף, יפה מאוד. הוא לא מתערבב, יפה מאוד. יפה מאוד, איזה בקיאות. אבל למה משמן טוב? אתם כל מה שעכשיו אמרתם, שיבחתם את השמן. אם שיבחתם את השמן, אז למה טוב שם משמן טוב? שמן זה שמן טהור. ושם לא יותר טוב משמן? יפה מאוד, יפה מאוד צדיקה. אומרת התורה, השמן, עשו איתו ניסים, מדליקים איתו נרות, עושים איתו מאכל, שמים אותו בסלט, הוא לא מתערבב כמו הגאור, הוא לא כמו כל הדברים הנוזליים, הוא לא מתערבב. שמן הוא ייחודי, אבל בסופו של דבר השמן לא לוקחים אותו. מה שלוקחים זה את המעשים שלנו. לכן טוב שם משמן טוב. עכשיו שם ושמן. מה ההבדל באותיות? שם? שם? הן. נכון, הנון. איזה אות הכי ארוכה באלף בית מתוך ה-22 אותיות, כולל המנצב, כולל החמש הסופיות? נון סופית. נון סופית שאתה כותב אותה, איך אתה כותב אותה? מלמטה למעלה, מלמעלה למטה? זאת אומרת, מה הצורה של הכתיבה של הנון? נפילה. שמי שבעולם הזה אסף שמנים, מי שבעולם הזה אסף דברים לעצמו, זו הנפילה שלו. כי טוב מעשים מנכסים. טוב מעשיך מנכסיך. כי מה שכנסת לך, לא שלך.
ומה שעשית טוב לאחר שלך הוא. אבא של מרקו וכל האחים פה כבר לא נמצא איתנו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה כדי לדעת האם שלמה המלך בתנ״ך, תורה נביאים כתובים, צדק. בוא נעשה, איך אומרים אצלנו, מבחן, מבחן, הלכה למעשה. מי פה אף פעם חוץ מהיום לא היה בסוכת אבלים לפני? כי זה פעם ראשונה שלו היום, סוכת אבלים. אתה צדיק? שאף פעם לא תהיה. טוב, אתה ילד קטן, אני יכול להבין. אבל כל המבוגרים שכאן, היינו עוד לפני בסוכת אבלים, נכון? שמענו פעם בספדים על אנשים שנפטרו? שמענו. שמעון, אני מאמין, חיים שלי אתה שמעת כפרה עליך, נכון? אני עכשיו רוצה לשאול אותך שאלה, מרקו, ברשותך, אני לוקח את שמעון, לא יודע מה הוא בשבילך, אבל חבר כמו אח, תפסתי אותו, אני רואה טוב היום. שמעון, שם טוב שלך, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם פעם שמעת אדם לוקח מיקרופון, מרים אותו, מחזיק אותו, מדבר מולו? מספיד בן אדם ואומר ככה. תשמע, תגיד לי אם יש אחד מהם ששמעת, או הכל שמעת או כלום. תהיה פייר איתי, בסדר? אני סומך עליך. האם שמעת פעם הספד של מספיד על נפטר שהוא אומר ככה? אוי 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 הנפטר, אני מכיר אותו מקרוב. איזה רכבים הוא היה נוסע. וואי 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 וואי, הוא היה כל שנה מחליף אוטו, כל שנה היה מביא דגם חדש. פעם שמעת על נפטר שמישהו מספיד? אמת שמעון? לא. רכב זה שם או שמן? שמן. לא, אולי יש לו שם למרצדס, אבל זה שמן. טוב, עכשיו בוא נשמע עוד איזה קטע. המספיד עכשיו מספיד את הנפטר, ואומר, איי, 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 אני הכרתי אותו, מה, זה אבא שלי? רוצה להגיד לכם על אבא שלי, איזה גבר היה אבא. הוא שילם משכנתה בזמן, אף פעם לא חזרה לו משכנתה. אבא שלי היה גבר, כל חודש לסחירות, יומיים לפני עשה העברה בנקאית. אבא, אני גאה בך. יש דבר כזה? עכשיו בית, זה שם או שמן? שמן זה מעשים. לא? מה זה מעשים? שם. הבית זה מעשים או מה? לא, הבית זה נכסים. אף אחד לא מזכיר דבר כזה לאבא. טוב, בוא נאכל דוגמה. וואלה, אבא, מה נעשה עם ארון הנעליים שלך, אבא? כל הנעליים שלך הוגו בוס. כל הנעליים שלך הוגו, אבא! לא היית נועל נעל פחות מ-1,500 יורו. אבא, נתגעגע אליך, ביתך האוהבת, דולצ'ה גוואנה. שמעתם פעם הספד כזה על הנעליים של אבא? שמעון, אתה שמעת? אתה גם לא תשמע, קושקוש. טוב. מרקו, תקשיב, עוד הספד, בוא נראה אם הוא שמע אותו. וואלה, אבא שלי היה מתפנק. מה זה מתפנק? הוא לא היה סועד? אם זה לא מותגים, אם זה לא אושי אושי, וצחי בשרים, וצוקי מרמלדה, ואבא שלי היה הולך למסעדות, מת על עצמו, 2,000, 3,000, שמעת פעם הסקט פספט כזה על אבא? לא שמעת. טוב, אז מה שאתה אומר, אתה רוצה להגיד שכרגע השמן טוב, הוא לא שווה. בוא ניקח עכשיו הספד של כל בן וחבר נורמלי. תשמע את ההספד. אני הייתי בהספדים, אני זכיתי להספיד. היי, אני זוכר את פלוני. כל ילד שהיה לו נעליים קרועות, הוא היה אומר לי, רבנו, קח 200, קנה לו שתי זוגות. קח 300, תביא לו 2,300. מי שקרוע לו, תקנה לו חדש. מכירים הספדים כאלה? מה, אתה לא שמעת? לשמעון, אף פעם לא שמעת שבן אומר, שבאים מספרים לבן על אבא, אבא שלך היה מלביש אנשים, אם היה להם קרוע, היה אומר, תקנו. למי שהבגדים קרועים. לא, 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 בשיבה, בשיבה נגיד. שמעת דבר כזה, נכון? עזוב, עזוב, תשמעו, תשמעו רגע. איך מחמיאים לנפטר? מה אומרים עליו? מי שלא היה לו בגדים, או היה לו קרועים, אבא היה מלביש אותו. נגיד רב מספיד תלמיד שלו, מה הוא יגיד עליו? כל הישיבה, שהיה מגיע חג, היה קונה להם בגדים חדשים לחג. היה מלביש, היה נועל. נגיד עכשיו רוצים להזכיר את המאכל. אז איך מספידים את האדם? אם כבר מדברים על המאכל, כל שבת וחג מי שהיה חסר לו היה שולח לו סל מזון. היה שם לו איזה מעטפה. מזכירים את זה לנפטר? תראה, נעליים, בגדים,
אוכל, מזכירים. בוא נגיד שעכשיו היה איזה אח, לא היה לו אוטו. ואח מספיד את אח שלו. לא משנה איזה אוטו הוא נסע. אבל הוא אומר יום אחד שלא היה לי אוטו, וגנבו לי את אוטו ולא היה ביטוח, הוא ישר הלך שם 40,000 קנה לי אוטו. אני לא אשכח לו את זה אף פעם שלעבודה נסעתי בזכותו. אח אומר את זה הלך, מספיד אותו, מספיד אותו. אני מכיר חבר, הספיד חבר, אמר, אני לא אשכח בשנת 91, מלחמת המפרץ. חזרו לי 3 משכנתות, הגיעו לי כונס נכסים. חבר שלי היה אצלי בבית, בצהריים, אכלנו צהריים, הוא ראה את זה. אמרתי לו, למה אתה לא אומר לי? הוא אומר, התביישתי. הוא אומר, הוציא 7,500 שקל צ'ק, אמר לי, כך תשלם על 3 שחרורים של המשכנתה. וכך גם חודשיים הבאים 5,000, תגיד לי שהכל בסדר. הוא אומר, אני לא אשכח לו שהוא יציל לי את הבית. יש הספדים כאלה? אומרת הגמרא, טוב, שם משמן, טוב. אתה קנית לעצמך, זה שמן. בית לעצמך, זה שמן. אוטו לעצמך, זה שמן. יופי, בגדים, נעליים לעצמך, זה שמן. את זה לא יזכירו לך. זה לא שלך. אבל מה שעשת למען אחרים, קנית להם, סידרת להם, השלמת להם, נתת להם, האכלת אותם, הלבשת אותם, הצלת אותם. את זה כולם יזכירו לך. למה? אמר שלמה המלך, טוב, שם, משמן טוב. את זה מלמדים כל ילד בתלמוד תורה. כדי שידע, כל מה שאתה עושה למען עצמך, לא תיקח איתך. כל מה שאתה עושה למען עצמך, לא שלך. אבל כל מה שתעשה למען אחרים, לנצח שלך הוא. בעולם הזה, בהספד, בשבעה, בשלושים, בשנה, לנצח נצחים. מי שיזכור אותך, יזכור אותך לפי השם שלך. אף אחד לא זוכר על איזה אוטו הוא נסע. אף אחד לא זוכר איזה בית הוא בנה. אבל בתים שהוא בנה לאחרים, הציל בתים של אחרים, קנה לאחרים רכבים, הלביש למי שלא היה, את זה אף אחד לא שוכח לך. זה טוב שם משמן טוב. לכן אמרה תורה, אלעד, למה מיד באותו פסוק, באותה נשימה, טוב שם משמן טוב? ויום המוות, מיום היוולדו. שימו לב, יש בפסוק הזה, לא מילה אחת, 8 מילים. 8 מילים, כמה ימים יש בשבוע? 7. איזה מספר הוא מעל הטבע? 8. אומרת התורה, מי שרוצה להיות מעל הטבע, להיות כאן, שם, מעל הטבע כולו, יקיים את הפסוק בקהלת ז' א'. טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. למה מיום המוות מיום היוולדו? מה הקשר יום המוות והיוולדו לטוב שם משמן טוב? כי לצערי אומר קהלת בן דוד, שלמה המלך, מתי מגלים מה היה צריך לאסוף? רק כשמבינים אחרי שאדם נפטר. באים לשמוע את השיבה, באים להספדים, ואז מבינים, בואי נה, כולם הולכים, בוא נשמע מה מדברים עליו, זה מה שמדברים? מה מדברים? רק על השם טוב של האדם. לכן מיד בקהלת זין ב' בא הפסוק, טוב ללכת אל בית האבל, מי אל בית משתה, כי זה סוף כל האדם, והחי ייתן אל ליבו. רבותיי, רק שאלה אחת. למה טוב יום המוות מהיוולדו? מי יכול לענות לי על זה? אדם הולך, מה את אומרת? אדם הולך עם המעשים שלו. אל עד מה החיים שלי, מה אתה אומר? יפה מאוד, אל עד אומר דבר יפה. הוא אומר, אדם נולד, מתחיל עם העבירות, נפטר, מסיים. הגיע הזמן שנפטר, יעני. זה מה שילד אומר. הילד, אם זה תלוי בו והיה סגן של הקדוש ברוך הוא, בבית ימו נשארים 4 אנשים. הלאה. תקשיבו, תקשיבו. רבי בוסקילה, אתם יודעים מה? יש לי אהבת נפש אליו. האיש הזה באמת, באמת, אם אני טועה, תגידו לי אחר כך למה. אף פעם אף אחד לא תיקן אותי. תמיד אמרתי, רבותיי, תראו, אני אוהב את כולם, אני נגוע. אז אם אני טועה לגבי מי שאני אוהב אותו, תבואו תקנו אותי, כי זה לא פייר. אני מכיר בן אדם, עושה איתי טובה, אני ישר אוהב אותו, אני ישר אומר בחור טוב, רק אומרים לי, אתה לא יודע מי הוא. בסדר, תבואו, תגידו לי. אבל כל פעם שפרגנתי לרבי בוסקילה המתוק פה בבת ים, אף אחד לא בא, אמר לי, אתה טועה. אם יש אחד כזה, שיקום יעז, אני אוציא לו כמה מוצ'קות מהאוטו. אז באמת, זה איש מיוחד, רבי בוסקילה, שבעזרת השם לא יהיה סגן, ולא יהיה עוזר, ולא יהיה... הלוואי שיהיה הראש של בת ים. אני בטוח שהראש של בת ים... בקרוב,
אני מאמין שאם הוא יהיה הראש של בת ים, לבת ים יהיה ראש. אז מה שאמרנו פה, רבי בוסקילה, אמרנו שטוב שם משמן טוב, ביום המוות מיוולדו. אז ביארנו את זה ביחד פה עם החבר'ה המתוקים בת ים, שמסתבר שאין פה רק מלווים בריבית וסוחר סמים, יש פה גם בני תורה, יש דבר שם אולי. אני תמיד בשירים שלי בת ים, אני רואה את הקהל, אני אומר, יאללה, שליש סוחר סמים, שליש מלווים בריבית, שליש יוצא בצוהר, יש דבר שם אולי. לא, לא, אני ההפך, דע לך. מה לרמת המידה? ההפך, אני... ההפך, אני רוצה... רגע, לפני שאתה אמשיך, ההפך. רגע, זאפה, תקשיב, אנחנו בת ים. ההפך, אני הוכחתי... תסתכל עליי. אני הוכחתי... תסתכל עליי. לא מכיר את חדרה, תסתכל עליי. אני הוכחתי, תקשיב, אני הוכחתי שהפסוק יהיה... איזה מתוק, הדלקת אותי, תקשיב רגע. אני הבאתי הוכחה על בת ים שהפסוק בסנהדרין ובסוטה ממתת, הפסוק יהיה בדוועד לחכמים, מה כתוב שיהיה? יהיה בדוועד לחכמים, למה יהפוך לבית? בושת. ככה כתוב. אחד הסימנים לביאת משיח, שבדוועד לחכמים יהפוך לבית בושת. אתה מבין את הפירוש? אני לא אמרתי את זה, אתה גם רוצה לשים שאני אמרתי את זה? מה זה לא מסתדר לי? מסתדר לך שכתוב חוצפה? רגע, כתוב ש... רגע, עזב עכשיו. תשמע מה כתוב. תקשיב, אבל אתה רוצה להקשיב? מתאים מאוד, בוא תקשיב. הכי מתאים שבעולם, אם תקשיב תבין. אתה רוצה להקשיב? אני אקשיב לך. אז תקשיב חיים שלי, תקשיב. כתוב יהיה בדוועד. מבית ועד של חכמים לבית בושת. מה הכוונה? בסוף הדורות בתי כנסת יהפכו לבית בושת. כן, ככה כתוב. תפתח את הגמרא בסנהדרין, תפתח את הגמרא בסוטה ממתת, כתוב דור של חוצפה יסגה, בן קם על אביו, כלה על חמתה, פני הדור כפני הכלב, ועוד מיליון ואחד, ברוך השם שם, דרשתי לזה כבר הרבה. אומרת הגמרא, רגע, מה זה בית ועד? בית ועד הופך להיות בית בושת? מה, יהיה מצב שבית כנסת יסגרו אותו, יהפכו אותו לבית בושת? איך קוראים לך? אליהו, תקשיב. נראה לך הגיוני? לא, ממש לא נשמע טוב. לא, נכון? לא נשמע טוב, מה? אבל ככה לי כתוב. את הכתוב אי אפשר למחוק, נכון? אז אני פרגנתי לבת ים בשיעור בבת ים שהבאתי על האשפה, אפרופו סטיגמה. אמרתי, תדעו לכם, בת ים, יש עליכם סטיגמה. והסטיגמה הזאת לא נכונה, אבל איפה היא כן, שנייה. אמרתי איפה היא כן נכונה? שיהפוך בית ועד לחכמים לבית בושת. זה נאמר על בת ים. אז אמרו לי למה? אמרתי כי אתם קראתם את זה לא נכון. אתם חושבים שבית ועד, בית כנסת, יהפוך להיות בית? לא. הכוונה שבית כנסת, פעם מי הבא לבית כנסת? תגיד לי, אתה רק אתה עונה עכשיו. אתה הדלקת אותי, אתה תשלם על זה, רק אתה עונה לי. רק אתה... אמת, כפרה עליך, אתה באת לי טוב, אני חיום... אני איתך, אתה... אבל הוא אומר אתם, מי היה בא? רגע! בסדר, שנייה! אתה צודק! מי היה בא לבית כנסת? רק צדיקים. אמת? היו באים... סבא שלך ואבא שלו וסבא אבא שלך וסבא רבא שלך והסבתא של דודה של אמא שלך. רק צדיקים, אמת? אמת? איזה דור אני... רגע, תנו לי את הודיע, הוא הדליק אותי. הוא לא יודע איפה הוא נכנס, רבי בוסקילה, כפר על. זה אחרי השיעור, ייתן לי נשיקה, הוא לא יצא, אם לא יצא, אתה יכול... לא, מה קרה לך? אתה תמות על מה שאני אגיד עכשיו. בוא תקשיב. עכשיו תקשיב. נכון שיש סטיגמה על בת ים, אבל רגע! 100%, אני 100% איתך. 100% לשיעור או 100% תכלס אמיתי, בלב בפנים? מה, אני נראה לך לא אמיתי? לא, אני מקשר לך. אתה לא מתבייש? לא, אני שואל. מה, אתה רואה אותי חרת? לא. אמרת לי, אני לא אמרתי כתוב, אז אני רק שואל. אתה יודע? וואלה, תקשיב. בוא לפה. שב פה, תן לי על הפוקוס, תן לי, אתה לא שומע, אתה גם תראה יותר מקרוב, בוא לבוא. תקשיב, חיים שיר, איזה יפה אתה מקרוב, בוא תקשיב. לא רב לי משקפיים, בוא. תקשיב, אני 100%
מסכים רק על מה שהתורה מסכימה. אם לא התורה כותבת, אני לא מסכים איתך. אני מה התורה כותבת, אני אתאמר. אני לא ימין שמאל. התורה כותבת 100% ירידת הדורות וצניחת הדורות. ומה שאתה אומר, סבא וסבתא שלי, והם היו צדיקים אמיתיים קדושים, הם היו ישרים והגונים, אין פה חולק. וכל מי שהיה בא לבית כנסת פעם, זה אנשים צדיקים קדושים. תאורים, בעלי חסד, מצוות, מעשים טובים, דרך ארץ, מוסר, ערכים. תורכים אמיתית, הכל. הכל, נכון? אומרת התורה, בדור שבא בו משיח, בית ועד יהיה לבית בושת. בית ועד לחכמים, בתי כנסת, כוללים, בית מדרשיות, סמינרים, מדרשייה של בנות. אומרת הגמרא, כל זה יהפוך להיות בתי בושת. אז צריך להפסיק להתפלל. רגע, לא, לא סיימתי, לא סיימתי, אליהו. אליהו. אני צריך לשאול במקום שיחמור לי שאתה. לא. אתה תקשיב עד הסוף. אתה תקשיב עד הסוף. לא, עזוי לך כי לא שמעת עד הסוף. אתה תקשיב עד הסוף. עכשיו תקשיב עד הסוף. לך, לא, אנחנו באותו ראש, אתה לא מבין, אתה לא רוצה להקשיב. דרך אגב, תקשיב. אתה אמרת שיש סטיגמה על בת ים, נכון? רגע, אבל רק תענה כן או לא, אמרת? כן, כן. יופי. אני דווקא בא ואומר לך שהסטיגמה על בת ים היא שונה ממה שהייתה. למה? כי בת ים מקיימת את יהפוך בית ועד לחכמים לבית בושת. בבת ים היום הפכו את בית ועד לחכמים לבית בושת. אתה יודע מה הכוונה? שפעם היו באים לבית ועד רק צדיקים. אבא של רבי בוסקילה וסבא של רבי בוסקילה, הם היו באים צדיקים לבית ועד. היום כבר לא באים לבית ועד צדיקים. דווקא זו מחמאה. באים אנשים שהיו רוצחים, היו נואפים, היו מוכרי סמים. רגע, רגע, רגע. אפילו עדיין מלווים, עושים שטויות, בוגדים, מלכלכים. אנשים הכי בושת שיש בעולם, הכי בושת. לאן הם באים היום? לבית ועד. יהיה בית ועד לחכמים, לבית בושת. בדור האחרון לא יהיו רק סבא שלך, ההפך, סבא שלך כבר לא יהיה. אתה יודע מי יבוא לשיעורי תורה? מי יבוא לשיעורי תורה? זה שאחרי שיעור הולך, לוקח רנטות, הולך מוכר סמים, הולך עושה שטויות. הולך ביחד. לא, לא, אבל מה העובדה? לא, אבל הוא בא להשתנות. אז אתה משאיר את בת ים בסטיגמה שלה. אתה עושה את זה. לא, זה אם הבן אדם רוצה לבוא... לא, אנחנו דנו על הסטיגמה של בת ים. בת ים, אם לא היה פה את כל הבתי מדרש, והבתי כנסת, והשיעורי תורה... אז יש את השינוי. בזכות מה? בזכות מה? שבית ועד יהפוך לבית בושת. שהיום באים לבית כנסת כל הפצועים והסרוטים והגמורים כדי לחזור בתשובה לחיות חיים אמיתיים. הבנת קושקוש? התרצית? אתה ממשיך לשבת פה. עכשיו דרך אגב... אם אני אכנס יותר חזק תהיה פה עד אחד בלילה. עכשיו בוא תקשיב, אני לא מכיר את הנפטר. אבל יש גמרא שאומרת לא יהיה שמח בין העצובים ולא יהיה עצוב בין השמחים. זה אסור. זאת אומרת, אתה בא לבית אבל אסור לספר בדיחות. אתה בא לבית אבל אסור לעשות דחקות. זה בית אבל. יש פה בכי. נשים פה איבדו קרובים. אתה בא לחתונה, כפר עליך, אליהו, אתה לא יכול להרשות לעצמך בחתונה להגיד להם, איזה רמה, כל רמה, מה זה? אתה בא מברוס, אני בא לי למות, אנשים פה מתחתנים, בא להם לחיות. עזוב שהחתן אחרי השבירת כוס גם בא לו למות, עזוב. אבל בינתיים בא לו לחיות, הוא בדמיון ש... אבל לא משנה, תן לו קצת תקווה, נכון? אסור להיות שמח בין העצובים ולהיות עצוב בין השמחים. מה שקרה מקודם פה, לא באתי להצחיק. אבל צחקנו מהסיטואציה שקרתה. אומר הראשית חוכמה. אומרים רבותינו, אם ראית בית אבל שבאנו להתחזק ובתוך בדברי התורה שנאמר הייתה שמחה, סימן שהנפטר נשמתו נמצאת כאן ושמחה, והייתה שמחה עוד לפני שנלקחה. נכון. איך יודעים? אני לא מכיר את הנפטר.
עכשיו תגידו, הנפטר היה אדם עם שמחת חיים? האדם, הנפטר היה אוהב שמח? אין חיה בעולם שאני אבוא לבית אבל ואני אצחיק או אנסה לדע, זה לא המקום להצחיק, זה המקום לחזק. ואם קרה פה שאליהו הגיע והוא אמר את המילה שלו ואני נכנסתי עם אמא של מה שהוא אמר והוא יושב פה מולי ומחייך ומבסוט ורוצה אותי עד אחד בלילה, היה מת, לא משנה. אם זה אומר שהנפטר כאן שמח כמו שהיה שמח לפני שנלקח. נכון, בדיוק. איזה קושקושון אתה, רבי בוסקילה, אנחנו לוקחים אותו בתור הדובר של בתי מדרש לבית בושת, אנחנו לוקחים אותו בתור זה שמסדר פלקטים בעירייה לשיעורי דורה. אין לי זמן. קהל קדוש, אז למה ישר מגיע באמת אחרי טוב שם משמן טוב יום המוות מיוולדו? כי רק ביום המוות מגלים איך היה צריך לחיות מהרגע שנולדים. אדם לא יודע איך לחיות נכון מהרגע שהוא נולד עד שהוא נפטר, עד שהוא מגיע לאן? טוב, ללכת אל בית האבל מאל בית משתה. למה? תראה, בפשט מה כתוב? רב וסקילה, כתוב טוב ללכת לבית אבלים. מה זה בית אבלים? שואלת הגמרא. קהלת רבה מביא מדרש קהלת וקהלת רבתי. הוא מביא מה זה בית אבלים? בית אבלים זה בית אבל, אבלות. אנשים עצובים, אנשים איבדו משהו, אנשים בצער. אז זה נקרא בית אבלים. הלוויה זה נקרא בית האבל, שם האדם מתאבל. אזכרה של השלושים זה נקרא גם בית האבל, זה נקרא בית אבלים. אנחנו באים לזכור את הנפטר. שנה, יורצייד. גם שיעור תורה נקרא בית האבל, בית כנסת נקרא בית האבל, למה? כי בבית כנסת שבא להתפלל, אז אתה צריך להיות כנוע מול השם, להיות כן, בלב נשבר ונדכן, לבוא אל הקדוש ברוך הוא שבור ולבקש ממנו בקשות. כשאתה בא לשיעור תורה גם אתה מגלה... אתה משמח בתפילה שאתה מתפלל. לא, אתה צריך לשמוח שיש לך זכות להתפלל, אבל צריך לבוא בלב נשבר לקדוש ברוך הוא. בסדר, צריך לדעת לזה דקויות, צריך להפריד ביניהם. כשאדם בא לשיעורי תורה, אם הוא בא לשיעור תורה לשמוע כמה הכל ורוד והוא צדיק, אל תבוא לשיעור תורה, לך תראה מכבי הפועל. בטוח. עם הטליון שיש לך לצוואר, שתבח שמו לעד, גם עיוור לא יכול לפספס. זה תמרור עצור. עכשיו, למה זה נקרא בית האבל? כי בשיעור תורה, בשיעור מוסר, אדם מה מגלה? כמה אני פגום, כמה אני רחוק, כמה אני חסר. כמה אני צריך לשנות, זה מצער אותו, בואי אני עושה לו בסדר, עכשיו גיליתי שאני לא בסדר. מכניס אותו לאיזה צער, לאבלות, צריך לשנות. אז למה באמת כתוב, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה? בשמחה, גם אם יהיה את האחים מעט, עם השמחה הם יסמכו אותו, ישמח איתם. באבל, כמה שיבואו יותר, עדיין הוא צריך את החיזוק הזה, עדיין הוא צריך את ה... יפה מאוד. מרקו, שמעת מה אמר אליהו? הוא אומר, בשמחה... כמה שלא ישמחו, ישמחו, אני רוצה רגע לבוא איתך גם בדין ודברים. קרה מקרה לא מזמן שחתן וכלה נכנסו לבית שמחה. והמשפחה שלו החליטה לא לבוא, בגלל שהם לא רצו אותה. שמעת על זה? זה היה באשדוד או... איפה זה היה? באשדוד. אנשים לא רצו לבוא לשמוח. אבל עם ישראל התעורר מהר ללכת לשמח. תראה מה זה. למה הפך להיות בית השמחה בית אבל? חתן וכלה אבלים. מיד עם ישראל הלך ושמח. עם ישראל זה עם שמומחה בלשמח אבלים. אבל לצערי בסוף הדורות גם יודע לעשות שמחים אבלים. אנחנו עם שיודעים לבוא לאבל ולשמח אותו. אבל לצערי שרואים אדם שמח, אנחנו עושים לו אבלות. קשה לנו לפעמים לראות אנשים שמחים. אז אנחנו עושים להם להיות עצובים. אבל יש לנו יתרון שאי אפשר לקחת מאיתנו. כשאנחנו רואים אנשים עצובים, אנחנו מיד הולכים לשמח אותם. אומר שלמה המלך, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם, והחי ייתן לליבו. עכשיו אני אגיד לך משהו. בוא תשמע חידושים, שכל החידושים יהיו לשמת הנפטר. אדם עושה ברית מילה לבן שלו. הזמין אותי. יש לי באותו יום, יש לי באותו יום הלוויה, או באותה שעה, שבעה של חבר שאבא שלו נפטר והוא הזמין אותי.
הלכה למעשה. הברית נופלת באותה שעה של השיבה או הלוויה. אומר שלמה המלך, טוב ללכת אל בית האבל. הלכה למעשה ללכת לבית האבל ולא לבית משתה. למה? איך קוראים לכם? יעקב. יעקב רוקח הצדיק. אמרת דבר נכון. אדם שיש לו בן היום שנכנס לברית מילה, יגיד לו, אחי, אני בדרך למקום לשמח עצובים. בשמחה שלך יהיה מי שישמח, ובעזרת השם, בשמחה הבאה של הבן אני אהיה. אבל אדם אבל, מה תגיד לו? בשיבה הבאה שלך אני אהיה? בפטירה הבאה של מישהו במשפחה אני אבוא? לא, רגע, שנייה. זו הזדמנות שהיא חד פעמית אבלות. לא כל ימי שיבה והלוויה. את זה אי אפשר לדחות. לכן אתה הולך לבית האבל, זה אי אפשר לדחות. אי אפשר להגיד לו, לאבא אני אבוא. לשמחה תמיד יש שמחות. עוד ברית, עוד בר מצווה, עוד חלקה, אני אבוא. מה, כן, בבקשה. זה נקרא חסד של המת. הלנת המת ולבוא לבית האבלים. הלכה למעשה, מרן שולחן ערוך כותב, חסד של המת. למה? כי המת לא יכול להכיר לך תודה ולומר לך על הטובה שעשית איתו. זאת אומרת, אדם בבית לו 100 שקל, הוא יכול להגיד לך תודה. שכרך שולם כאן, ואולי יישאר לך יתרה קטנה בשמיים. אבל אדם שהלנת אותו, אדם שליווית אותו, אדם שעשת למענו בסתר, זה חסד של אמת. למה? הוא לא יכול להגיד לך תודה על מה שעשית איתי. אז זה דבר, מה שעכשיו אמר פה רבי יעקב רוקח הצדיק. מה עוד הדבר השני? הדבר השני, שכך פה ילד, אפילו צעיר, ילד בן כמה אתה צדיק שלי? 12. ילד בן 12 כאן, בן 12, מבין שגם שמן וגם רזה, גם עשיר וגם עני, גם גבוה וגם נמוך, גם חכם וגם טיפש. כולם בסוף נפטרים. אבל בבית השמחה המשתה, איפה שיש בוזוקי וחרטטוקי וכל מיני טוקי ומוזיקה ושתייה ועוללות, בן 70. מה, בחור כבר השתבח שמו לעד? מה הוא בטוח שהחיים רק מתחילים? פה בן 12 מבין אם נגמרים. זה בן 70 שם, חושב שהם רק התחילו. מה עוד ההבדל? פה, אם אני ואתה אליהו, באנו מסוכסכים. בחיים לא היית רוצה. אני ואתה באנו מסוכסכים. ראית איך התחלנו פה? לא בראש טוב. אתה עוד שנייה... לא, אבל אתה התרצית, אתה מת עליי, לא יעזור לך, אתה מת. עכשיו תקשיב, באנו לפה מסוכסכים, בית האבל. איך יוצאים אויבים, אומרת הגמרא? אוהבים. פה נפתח הלב. איך אומרים אחד השני, נו, מה ייתן לנו? תראה בסוף כולם זה, למה כפרה עליך? עזוב, בוא נעשה שלום. בית אבל, אויבים הופך לאוהבים. אבל בית משתה, אוהבים, הופך לאויבים. כמה פעמים ראינו חברים, מסתול, הסתכלת על אשתי לא בעיניים במקום, שמע, אתה אמרת מילה לאחי, טרח! חברים הכי טובים. אוהבים הופכים לאויבים. איפה בית משתה? אבל זה אני גם יכול להגיד לך הרבה במוח של הבן אדם. הרבה במוח? הרבה במוח שלי. אתה יודע, מישהו אמר לי פעם... לא, אל תשתה. אל תשתה אם אתה לא יודע לבוא ולסחור. אמת, זה נכון. אמת, זה נכון. אל תיגע בקוס שתי, נכון. אדם. אמת, אמת, אמת. זה אמת. הכל, זה התשובה שלי. אמת. אין משהו אחר. אמת להמיד. אני יודע לבוא, ומה שנקרא, לשתות... אבל רוב האנשים, רוב האנשים, רבי בוסקילה, לא יודעים לשתות. רוב האנשים לא יודעים לעצור בזמן. יו, רוב האנשים, למה אומרת המשנה? בשלושה דברים נמדד האדם. בכוסו, בכיסו ובכעסו. אדם נמדד בזה שהוא יודע להפסיק בזמן. וגם שהוא שותה יותר מדי, מה יוצא ממנו? אני פעם אחד ישב לידי מישהו בפורים, שתה לחיים, דרינקה, לחיים, דרינקה, לחיים, דרינקה, אין לי בעיה. אין בעיה, אתה הבאתי לו צינור. שאהבת, אבל זוכרת פעם היינו שאהבים, לקחתי, כמו אימפוס יקר, על האלי ועל הרסי. אבל זה התחיל לשתות, כל אחת שעברה מבת בניות משפחה שלי, היה אומר, יא, מי זאת, יא. אמרתי, זה יותר לא נכנס לבית שלי. למה? יין גימטריה 70. סוד גימטריה 70. כשאדם שותה, שותה יין, יוצא סוד. גיליתי אותו ביין. אמרתי, זה אחרי היום, זה ברוך הבא לכל מי שבא, חוץ ממך. נגמר. לא משנה. מסכים איתי פה אויבים אוהבים, שם אוהבים אויבים. זה עוד שינוי. בוא תשמע עוד שינוי יפה. עוד שינוי יפה.
נניח שעכשיו באתי עם אשתי לבית האבלים, להלכה אנחנו אומרים לשבת בנפרד, גברים צד, נשים צד. כמו בית כנסת, עזרת נשים, עזרת גברים. אז בכניסה נפרדנו. אנחנו עכשיו יושבים בנפרד, שותים בנפרד, שומעים בנפרד, אבל שסיימנו יוצאים ביחד. בבית משתה אליהו נכנסים ביחד, יושבים ביחד, שותים ביחד, גם שומעים ביחד, גם רוקדים ביחד, יוצאים לחוד. קהל קדוש, קהל קדוש, משפחת רוזיליו, אחרי שקצת למדנו על השתי פסוקים בקהלת זין א' וזין ב', אני רוצה להגיד לכם שאת הפסוקים האלה לומדים ילדים בתלמודי תורה. ובעצם מה הם לומדים? הם לומדים על חסד, הם לומדים על עשייה טוב, על בעצם להיות כמו הסבא שלך ואבא שלו, ואבא שלו וסבא שלו, להיות בני אדם טובים, ללכת לבקר אבלים, ללכת לעשות ביקור חולים, לא לעשות רע אחד לשני, כי בסופו של דבר מה שאני קונה לעצמי לא שלי, מה שאני קונה לאחרים שלי הוא. ילד שגודל על התורה הזו, על החוכמה הזו, על המשלים האלה, על הפסוקים האלה, הוא בעצם ילד שגודל להיות כמו המבוגרים שיושבים כאן. כך כל מבוגר שיושב כאן, כך בו את הדבר הכי גרוע שיש בו, אין בו גרם ממה שקורה בדור שלנו רע. כך את הדבר הכי גרוע שיש באבא שיושב פה מולי, שאני רוצה להגיד לכם משהו, קשה להסתכל עליו בשיעור, מאוד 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 היה לי קשה להסתכל עליו בשיעור, הוא דומה אחד על אחד להבדיל, שיחיית 120, הוא ממש ממש מזכיר לי את סבא שלי. ואני כל השיעור ככה נמנם להסתכל עליו, היה לי סבא שמאוד מאוד מאוד אהבתי. וכל מבט שלי ככה עליו, אני רואה את סבא שלי. ואני להבדיל, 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 אני שתחי עד 120. והיה לי סבא, ואני רוצה להגיד לכם שהיה לי סבא, שאני, אם אני אראה לכם, אם אני אראה למישהו פה, תן לי על הפוקוס, אני אראה לכם תמונה של סבא שלי, אתה לא תאמין, זה כאילו אני קיבלתי את סבא שלי כמה רגעים לראות אותו, להבדיל בין החיים למתים, שתחי עד 120. דרך אגב, סבא שלי גם נפטר בגיל של אבא שלכם, גיל 81-82, ועד 120. ואני רוצה להגיד לך, סבא שלי לא היה צדיק יסוד עולם, סבא שלי לא היה... לא. אבל סבא שלי, שני דברים, בחיים שלו, בחיים לא עשה. בחיים לא נגע במה שלו שלו. סבא שלי פעם אחת לקח הלוואה מבן אדם. אמר לו, חודשיים אני מחזיר לך כדי לשלם, לעזור לבן שלי לקנות בית בחדרה. אני צריך אז בזמנו $2,000, זה כמו היום, בסדר, אני לא מגזים, $200,000. אני מדבר איתכם בשנת 84, הייתי בן שנתיים. בית היה עולה $5,000-$10,000. היום בית כזה עולה, אותו בית, היום בית כזה עולה $300,000. אז אני לא מגזים איתכם בהשוואה, $2,000 זה כמו $200,000 היום. הבן אדם הביא לסבא שלי בשנייה את הכסף. סבא שלי יום לפני החודשיים הביא לו 2,000, וכל החיים נשאר לו עם הכרת הטוב. סבא שלי בחיים לא נגע במה שלא שייך לו. בחיים לא היה חייב לאף אדם אגורה. בחיים לא הציק לאף בן אדם. בחיים לא לכלך על אנשים. היה שומע דיבור לשון הרע, היה אומר, צ'וז'אי הסימיה, תיום נילז. משפחה זרה, אל תיכנס לשם. משפחה שאתה לא מכיר אותם, אל תיכנס. אתה לא גר שם, אתה לא יודע, תשתוק. הוא אומר, מה שרואים בחוץ, זה לא מה רואים בבית. בבית הוא נראה לך מלאך, בחוץ הוא נראה לך מלאך, אתה לא יודע, בבית הוא שטן. אל תיכנס במה אתה לא יודע. אמר, אל תלכלכו, אל תדברו, אל תעשו רע לסבא שלי, אל תעשו רע לאף אחד, היה אומר, אל תעשו. אל תהיו חייבים. סבא שלי היה שומע חוב של סבתא שלי במכולת, היה מקבל התקף לב. לא היה מסוגל להיות חייב למישהו. זה היה מעלה אחת אצלו. לא לעשות רע, לא להיות חייב. ומעלה שנייה, שזה באמת, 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 אני לפעמים מדבר עם אבא שלי על סבא שלי, זה אבא שלו, ואני
אני מתפעל מדבר אחד שהוא אומר לי תמיד עליו. הוא אומר לי, דע לך, הבן אדם הזה, אויב שלו. בן אדם שבגד בבת שלו. בגד בבת שלו. היה לו חתן, בגד בבת שלו. בגד בה. היא בכתה על זה שנים, ברחה מייסורים עברה. הוא אומר, הוא בא להתארח בישראל, לא היה לו איפה לישון. הוא אמר לו, כנס תישן אצלי. הרח אותו, השקע אותו, התייחס אליו כמו לבן שלו. למי? לחתן שפגע בבת שלו. זה מעלה מטורפת. בסוף ימיו זכה לשים כיפה על הראש, דבריך המוציא. זכה לראות אותנו, חוזרים בתשובה את הנכדים. ואני בטוח שהזכות הזאת עומדת לאחד כמו סבא שלי, שהיה אדם ישר והגון. שאני לא אזכיר לו אף פעם את האוטו שהוא קנה. דרך אגב, הוא קנה אוטו חדש. ביום שהוא קיבל אותו, יום אחרי הוא קיבל אירוע מוחי. כל החיים הוא נסע על אותו פיאט, 84, מי שסוחר את האוטו, צבע חום. קנה דייצו, דיו רייסר, חדשה. הוא היה עובד בצבא, מפעל, בתעס, חיפה. היה רתח, היה איש מיוחד, כל החיים עבד. שבוע אחרי הפנסיה, יצא לפנסיה, שבוע אחרי. קיבל את האוטו, הניע את האוטו, אמר, טוב, מחר אני אנהג, עלה הביתה, קיבל אירוע מוחי. לא הספיק ליהנות מהעולם הזה בכלום. הכל למען כולם, הכנסת אורחים מטורפת. אבל את זה לוקחים. שם טוב. משמן טוב. לא מכוניות, לא בתים. הכל בסוף לוקחים הילדים, היורשים. ועוד רבים ונלחמים על זה. מה שנשאר זה רק מה שהשארנו. ומה שהשארנו זה רק מה שנתנו לאחרים. זה בעצם מעשים טובים. בת ים, אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שהגעתי הייתה שווה. אני מקווה שהחכמנו, השכלנו, שינינו, ונשתנה אחרי הדרשה הזו. שכולה תהיה לנו נשמת האבא. משה בן דונה. משה בן דונה. תהיה נשמתו צורה בצרור החיים, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, בין מצולמים כמו כאן, בין לא מצולמים, לדרשות, לבתי אבל, להזכרות, כל דבר שאפשר לעשות, לעילוי נשמת, הנפטר, הנפטרת, אנחנו באהבה תמיד דרך רבי אברהם, סבת פה, ב-052-977-1033 אפשר לצלצל ולהזמין שיעור. מי שרוצה לרכוש את הספר האמא והבן על כיבוד הורים, על מה זה, מה זה אמא, מה זה אבא, מה זה הורים בחיים, ספר שלא השאיר עין יבשה לאף ילד. מי שראה את הסרטון שלי עם האמא והעין, אז יש לי, אז אני הוצאתי ספר, 4 שנים עבדתי על הספר הזה. ספר עם איורים, עם מלל, עם תוכן שילד שמדפדף בו לא מפסיק לבכות את סוף הספר, ובסוף מבקש מאמא סליחה. מי שרוצה לרכוש את הספר, פה אפשר לרכוש אצל אורחן. מי שרוצה בבית, ב-050-90-80-989. בת ים, משפחת רוזיליו, ברוכים תהיו בכל הברכות, תודה שהזמנתם אותי. מה צדיק? השיעור הזה יהיה גם לעילוי נשמת האחים של המנוח, יוסף בן דונה ודוד בן דונה. נשמתם תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. מרקו, מה האהוב שלי? הקדוש ברוך הוא יברך את עליזה בת רחל לרפואה שלמה, אריכות ימים, ובעזרת השם בשורות טובות, אמן ואמן. אמן. אמן ואמן. אמן, אמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו. סבא, שעד 120 תחיה, ושיהיו פניך תמיד מאירות. ברוכים תהיו, אליהו המתוק. אין, ידעתי שתשק אותי בסוף, לא יעזור לך. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכה לקוצרל. ולפיכך בא עם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לו אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר, הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך צעת, תמיד רצית שהיא